אוכל ולעופה של להבדינג, את הכל שדמות בגונות. אני כאן בפארק של יוניברסל. בואו נסתכל מה יש. צריכים, יש לנו כאן גם חנות ממתקים, שהיה נמצא הגולש הכסוף. ולראות, יש כאן גם את הקינג פין. יש כאן הרבה מרוורסה. זורק כאלה מטבעות בקרמל. הנה צ'ארלס אקסבייר וולברין, כמו שאמרתי, ומה אני עוד רואה? אני רואה גם את ההוב גובלין. מה שאני יכול להבין, יש כאן גם מוכרות עם כל מיני דברים של מרוול, ואולי כאלה לא בהמשך. בעצם מסתכל על מה שיש, אני רואה, יש את ההוב גובלין, אני רואה כאן ספיידרמן. וואי, יש הרבה חנויות טובות כאן בסביבה, להיכנס אליהן אחר כך. אני נותן לכם שוב מבט, אני רואה כאן גם את ספיידרמן ועוד, והנה דוקטור דום, אחד הנבלים האהובים ביותר של מרוול. נורא נורא נחמד המקום הזה, יש כאן כל מיני, אבל יש לי קשור לספיידרמן, נורא נורא נחמד ויפה. עליתי המתקן הזה של דוקטור דום, זה כמו הבלק ממבה, מי שמכיר את הלונה פארק יש את הבלק, אתה עולה יורד, עולה יורד, זה מפחיד, מפחיד, אבל עם זאת זה גם נורא נורא כיף. אני אצלב פרום, רק זה בסטייקל, טוק טוק טוק, נורא כיף, אז, נמשיך, היה נחמד. חברים, קבלו את הדבר הגדול. מה שציינתי בפרו בעצם זה היה חלק הנציג לכם מה יש. קבלו! הוגוורטס! כן, סליחה על הרשום בצד. דירת הוגוורטס הידועה. אתה יכול לצלם ברכבת של הארי פוטר, חבר'ה. איזה יופי זה. לגמרי. דודס, אני כאן ביוניברסל ואני רואה כאן את הדלוריאן האגדית עם מיסטר פיוז'ן, וגם יש לנו כאן את הקטר. אני אציין לכם דברים שאני רואה. Back to the future! כן, DMC נורא מגניב, יש לי מכונית בדיוק כזאת רק בלי מיסטר פיוז'ן בבית. מגניב מאוד. פרס, ממשיך לציין לכם דברים מגניבים מיוניברסל. אני כאן, יש פה את המתקן של איטי, יש פה חנות מזכרות של איטי שאליה אכנס אחר כך ואולי תקל במשהו מגניב. כאן איטי אדוונצ'ר, מי שראה את הסרטון של טוגביק על איטי, הם אמרו שיש פה מתקן בעצם של איטי ו... אומייגאד, אני במתקן הזה, מגניב. גם הדילומר, אני בעצם מצלם פה דברים מגניבים שיש. עד כאן, נתראה פעם הבאה. אייס, איז אמישן פרום דה פיוטר. לא בזמן ראיתי גם, הייתי במתקן של איטי, מתקן מדהים, ענק, נהדר, כל מי שאוהב את איטי חייב להיות. וגם הייתי במתקן של שליחות קטלנית של שוורצנגר. וזה באמת מה שמעניין הוא באיזה שנה הוציאו את המתקן הזה, כי זה היה שוורצנגר שם בסרט בעצם, זה היה בתלת מימד, מלא משפטים, פשוט ענק, רק יש בו כמה סתירות כמו העובדה שהם לא מגיעים ערומים לעתיד ואיך בכלל אפשר לחזור לעתיד, זה מורכב אבל אני שולח להם, בכל זאת ענק, יוניברסל מקום מדהים, יש בו חנויות נהדרות, הכל פה מעולה. עד כאן הופעה של הטיקט ביוניברסל, מקווה שנהנתם, נתראה בפעם הבאה, ביי!